מה המצב עודו? טוב. טוב, אז, מה זה פקטואליה ולמה זה טוב? חדי הבחנה ביניכם, בטח שמו לב שפקטואליה מורכבת משילוב של fact, יעני עובדות. אקטואליה, יעני אקטואליה, ו-fuck. כי א', זו גישה, ב', זו שפה, וג', קללות באנגלית זה יותר מתוחכם מקללות בערבית. וכמו שאתם רואים, ענית ליג נט. עכשיו שסיימנו את טימולוגיה, מה לעזאזל אנחנו מנסים לעשות כאן? הערוץ בעצמו, לפחות בינתיים, מורכב מסטרים לייב, יעני שידור חי, שבועי, איפה שאנחנו מדברים על אירועים שהתרחשו השבוע, שלא זכו לחשיפה בתקשורת הממוסדת, מדברים על נושאים שהרבה לא מתעסקים בהם בעברית. מנסים לארח אנשים עם דעות מעניינות, מנסים לקדם נושאים חשובים שלא נמצאים בשיח המרכזי, או אם הם כן, אז הם מסוקרים בשטחיות. אני אנסה גם ללמד אתכם פיזיקה על הדרך, אוי ואבוי. אה, ואנחנו מדברים עם הקהל לייב, תוך כדי שידור. ואז, במשך שבוע אני גם משחרר קטעים נבחרים מהסטרים שהיה, למי שאין לו כוח לשבת ולראות שלוש שעות. וכן, כל סטרים זה שלוש שעות. אז מי אנחנו בכלל? בגדול אנחנו צוות של חמישה אנשים. קודם כל, יש אותי. יש כאלה שמכירים אותי בתור הערס הסקפטי, האתאיסט הלוחם, ויש כאלה שמכירים אותי בתור ג'וניברסיטי, שאיפה שאני עושה בעיקר הסברה אה, ישראלית ופוליטיקה ומראה לעולם כמה אני בעצם ימני. למרות שגם אני מתעסק שם באנטי גזענות למי שבא לו לבדוק. חוץ ממני, יש את דני סקפטור, המוכר כסקפטור, שהוא השיטלורד ממוטט הפמיניסטיות ולוחמי הצדק החברתי למיניהם, מה אנחנו קוראים SGW, יש את הנחש של זרטוסטרה, הורג או אותי להגיד את זה בעברית, שהוא הפילוסוף שמפרק לגורמים פוסט-מודרניזם, פופ, אנטי-ציונות, כמעט כל מה שאתם רוצים, יש את חיים משה איציק שמואל הקיבוצניק, המפעיל של ערוץ נושא לשיחה, שמעדיף לשמוע דעות של אחרים לפני שהוא משמיע את שלו, אם בכלל. ויש את הילושקו, שהוא בשביל פקטואליה מה שג'יימי הוא בשביל התוכנית של ג'ו רוגן. עכשיו אני כבר מזהיר, למרות שכולנו באים מרקע אידיאולוגי די שונה, וממקומות שונים על המפה הפוליטית, אין ספק שהערוץ הזה הוא די ימני בדעות הפוליטיות. ולאו דווקא מנקודת המבט הקטנה של ישראל, של מתנחלים והמשת"פים שלהם מול ערבים והמשת"פים שלהם. למרות שגם מזה יש הרבה. אבל אנחנו הולכים קצת מעבר לזה. אז סביר להניח שתשמעו על השוק החופשי, על חופש הדיבור, חופש הדת וחופש מהדת. התנגדות לאי צדק חברתי במסווה של עלק צדק חברתי. התנועה החדשה של השמאל בסמך, המכונים לוחמי צדק חברתי, או מה קוראים אותם, SJW, ואפילו מדברים על לאומנות, זהות שבטית וזהות דתית, גם במובן הארץ-ישראלי וגם במפה העולמית. בכל מקרה, אני יודע שעם הקוטביות הפוליטית בארץ ובעולם, כל צד עסוק בעיקר בלה-לה-לה-לה-לה, לא שומע, לא שומע, לה-לה-לה-לה-לה, אבל נקווה שזה לא יפריע יותר מדי לדבר לכ... קהל הרחב, שמאלנים וימנים כאחד, קיצונים ומתונים, מה שבא. מעבר לכל החרא הזה, שמעו. כולנו אנשים עסוקים. אני אשכרה מאבד שעות שינה על השיט הזה, אני עכשיו במשרד, עכשיו עשרה לתשע בערב. אה... כן. האחרים, הם מאבדים זמן עם המשפחה, הם מאבדים זמן בעבודה, ובאופן כללי, כדי שהסיפור הזה יעבוד כמו שצריך, כדי שנוכל להמשיך ולהשקיע כל שבוע, כל השבוע, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. וכל דולר חשוב. אז יש לנו פטריון, איפה ששמים כסף רק על מה שרואים, ויש סאבסקרייב סטאר, איפה ששמים כסף בתמיכה חודשית, וגם יש תמורות בעד הג'ובות. שימו לב. ובמקרה הכי גרוע, אם אין לכם או לא בא לכם, אז לפחות לייק, like, שייר, וכמובן סאב עם הפעמון הקטן. אז זהו. אני מקווה שתאהבו, ואני אפסיק להסתכל על המסך, אני אתחיל להסתכל על המצלמה. תפסיק להסתכל על המסך, תסתכל על המצלמה, זו אותה הבעיה שתמיד יש בסלפי, אתה מסתכל על המסך, ואז העיניים שלך יוצאות הצידה, ואתה צריך להסתכל על החור הקטן של המצלמה, אבל לא, אין, לא משנה. בקיצור, זהו, פקטואליה, אה, תצטרפו אלינו, שופים בופים, קטעים סחתיים איתנו. אור ואהבה. קפלה.